יו, מה זה? מה זה הרמים האלה? מה קורה פה? מנה מעולה! וואו, ארץ קומורובסקי, מה, איפה? הבאתי איתי את הגליל, שום מקום לאודה! זה גם החשיך פתאום, לא היית פה לפני שנייה. אוקיי, אני חייב לנוח רגע, רכבתי כל הדרך מהגליל על תרווד מעופף. אוי! בשישי ציינו את יום שישי ה-13 בגליל. היה ספוקי להלאה! אני מניח. נסעתי בחצות ליער ללקט פטריות המאירי וקפץ עליי תלי ערפד, יבלה! אתה רוצה אולי לשבת רגע? כי אתה נראה קצת... ביליתי את החג במקום המפחיד ביותר בגליל, נהריה. עשיתי שם סדנת בישול לאנשי האדמה העתיקים של מושב אמירים. כן. אנשים מקסימים. נכון. קטשתי להם אדמת חמרה במכתס ועלי. אכלתי אנשים מהידיים, זרקתי להם כבש, הם תפסו עם השיניים, ככה עם הראש. כן. מנה מעולה שלך, אגב. זה לא מנה שלי. אני לא בישלתי שום מנה, ותשמע, אתה... השיטות בישול שאתה מתאר הן באמת מיוחדות. הנה הגליל המסתורי, אבאלה. לכבוד יום שישי ה-13, הגליל פינק אותנו בתעלומת רצח גלילית אותנטית. כן. רוצה לשמוע? בטח. אתמול ראיתי את המקבילים שלכם, מתים בבור, שלך וצל ערן. אנשים פשוטים ומקסימים. רגע, רגע, מה זאת אומרת? המקבילים שלכם. מי המקבילים שלכם? בגליל לכל אחד יש מקביל. כן. נראיתם כל כך שלווים, כל כך יפים ושלווים. מה אתה מסתכל עליי? זה לא אני רצחתי. לא האשמתי אותך בכלום. אולי זה המקביל שלי. שף גלילי מעולה, שום מקום לאודה. הוא המקביל שלך. כן, ארז קומונובסקי. אוקיי. הוא גר פעם שנה מתחת לסלע, במתת תאנים. קצת חוגלות עם הלשון. כן. בישל אותן בבטן של גירי דבש, בסדר. מנה מעולה. אני לא אומר שלא, אבל גירי דבש, זה לא חיה נדירה שיש אולי איזה אחת בארץ כן, כזה? כן, היא אצלנו, מפולטת. לא. אתה לא מכיר אותי. אני לא משתמש בשקורם, אני מרביץ לאוכל. אני כוסר אותו, אני נותן לו נגחות. אוקיי. שים אותי בזירה עם בטטה, אני אגמור עליה. תכניס לפת, נראה איך היא תצא משם. וואה. כשאני מסיים עם טלה, נשאר ממנו רק חורתה אחת. כן, ארז קומורובסקי. בוא איתי עכשיו להגמון החולה, נרוץ בשיטפון, מה אתה אומר? אני מוותר על ההזמנה, אבל ארז, באמת תודה שקפצת. אני מבשל בשריפות חורש. וואלה. אני מבשל במכות ברק. אתה מבשל במכות ברק. כן, אני עומד עם סיר מעל הראש, מחכה שיפגע ברק ויקפיץ לי את הריג'לה. אוקיי, יבלה. אוקיי. אני ישן בתנור עצים. כן. יש לי גם מיקרוגל עצים, אני מחמם בו פופקורן. מה אתה אומר? מכניס אותו עם השוט, בטח. סליחה, לא, לא, לא. משהו אחרון שאני עושה, רציתי לספר. בטח, תספר הכל. אז הנה, אין לי מקפיא, אני משתמש בחרמון. לא, נכון. ביער החרמון. אני ממש... זה שיש לך מיקרוגל עצים? מיקרוגל עצים לפופקורן. אני בא אליך. תודה רבה, ארז קומורובסקי. תודה, אני גר בדלת הרמונים. אוקיי. דירה מקסימה. כן. ארז? ארז קומורובסקי? אני שב לגליל. אוקיי, אז זהו, אז להתראות לך סלישה ברק, זה לוקח אותך מפה. להתראות. טייחר זרחוביץ'. אוו, כן.